היי, אני אליס. היי, אני טל. והיום אנחנו נסביר לכם קצת על טיפוף גוף, ולמה אנחנו בעצם כל כך אוהבות את זה. אז טל? אז מה זה בעצם טיפוף גוף? טיפוף גוף זה עולם שמשלב תנועה, שמשלב תזוזה, שמשלב ממש את כל האנרגיות שאתה יכול להוציא ביום, למקד אותם לטיפוף גוף. בואי, רוני, תדגים לנו את הטיפוף גוף. רוני, תדגים לנו כמה תנועות. תחזרו אחריה בבקשה. עכשיו אנחנו נגיד 3, 4, אוקיי, אז עוד תנועה. 3, 4, יפה. אז כמו שאתם רואים, זה משהו שגם אתם יכולים להתנסות בו בעולם היום-יום שלכם. וזהו, אז אנחנו מקווים שתהנו, ואנחנו מקווים שתלכו ותאספו מידע על טיפוף גוף, כי זה מאוד מאוד מעניין. ותעשו את זה, כי זה תעשו כיף! את זה, כי זה הכי כיף, וזה מגניב! וזה מוציא אנרגיות, ואת כל האנרגיות שיש לך ביום, אתה יכול פשוט למקד לתנועה ספציפית אחת, 3, 4,